הלאה, הלאה, ג'מה. וואלך, תראו מה זה בארץ. סופות, רעמים, ברקים, קשמים, פרגולות עפות, עצים נעקרים, ספסלים בגנים עפים. אבל פאקינג טלטל מהסערה של האתיופי לא זזה. בקיצור, כשהייתי בעברים מבקר בצבא, הגעתי לאיזה בסיס בצפון, והיה בשינגים אל אתיופי. אני אומר לו, שלום, אני מבקר צהל, אני באתי פה לבדוק שהכל בסדר. מה שלומך? אומר לי, בסדר. אמרת, תגיד, אברהם, אתה עכשיו פה בשינגים אל, באים עליך שלושה מחבלים, מה אתה עושה? אומר לי, אני, דבר ראשון, מצלצל בפעמון, דורך את הנשק, יורה בהם, מורג אותם. אמרתי לו, וואלה, תשמע כל הכבוד. מה אתה עושה אם באים עליך 20 מחבלים? אומר לי, דבר ראשון, מזריק עזרה, דורך את המג, יורה בהם, הורג אותם. אמרתי לו, תשמע כל הכבוד. מה אתה עושה אם באים עליך 20 מחבלים ושני נגמשים עם מחבלים עליך? אומר, אני קודם כל מזעיק עזרה, דורך את המג, יורה בהם, הורג את כולם. אבל אתה תשמע כל הכבוד, מה אתה עושה אם באים עליך 30 מחבלים, 3 נגמסים, נגמשים ושני מסוקי הפאצ'י? מסתכל עליי ככה, אמר לי, תלך מפה, מה רק אברהם בצבא? בקישור, איזה יום אחד ליאונרדו דיקפריו בא לבקר את בר רפאלי בארץ. אז איזה אתיופי אחד הצליח להגיע לרכב שלו, הנה את האוטו וברח לו עם האוטו, עם המסמכים, עם הרישיון נהיגה, עם ה... בקיצור, התחיל לנסוע ככה בכביש בכיוון חיפה, נוסע, פתאום משטרה, וואו, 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 עוצר אותו. אומר לו, שלום, לא שלום, לא ראשון, בבקשה. האתיופי מסתכל עליו ככה, שולח את היד שלו לכפפות, הוא רואה שם את הארנק, פותח אותו, מוציא את הרישיון של ליאונרדו דיקפריו, נותן את זה לשוטר. השוטר כזה מסתכל על האתיופי, מסתכל על התמונה שברישיון נהיגה, רואה את ליאונרדו דיקפריו. אנחנו לא יודעים מה לעשות. מרים טלפון למוקד, אומר, שלום, מוקד, זה כאן שוטר 69. אומר לו, כן, שוטר 69, מה אפשר לעזור לך? אומר, תגידו, הטיטניק, טבעה או נסחף? הטיטניק נסחפה או טבעה? אללה, קרא אותי. הרב שמושי, תהיו בריאים, אין עליו לרימון בחורם. מחר אני עושה יום הולדת לפי הלוח שנה הקורדי, שיהיה רק בשמחות. ביי.